היעלים השתלטו כבר מזמן על מצפה רמון, במהלך השנים הפכו לאזרחי כבוד וגם לאטרקציה המרכזית של היישוב המדברי. כל מי שמגיע לסביבה מיד מחפש את חיית הבר שכבשה את השטח העירוני, ובתקופה האחרונה גם את מלון בראשית שנמצא על אחד המצוקים. מה אני עושה? אני לא יודע. מה עושים במקרה הזה? התמונות אין מה לומר מדהימות, מדבר, טבע וחיות בר שבדרך כלל רואים מרחוק, בתוך הסוויטה היוקרתית. הכל מתחבר יחד ומביא גם הרבה יחס ברשתות החברתיות, אבל מהצד השני פוגע קשות באוכלוסיית היעלים. באזור מצפה רמון יש כ-90 יעלים שבית הגידול הטבעי שלהם הוא המצוק. הם נכנסים לתוך היישוב בחיפוש אחר מזון ומים. כשהם נמצאים ביישוב הם חשופים לסכנות, הם חשופים לדריסה, לפציעה מתשתיות, והם חשופים להרעלות מחומרים מסוכנים שונים. בתחילת החודש היעלה הזאת רצתה מאוד להיכנס לשטח מלון היוקרה, בעיקר בגלל האוכל שמפזרים שם האורחים, אבל היא לא הצליחה לקפוץ מעבר לגדר, נפצעה ושברה את רגלה. בעקבות דיווח על יעל פצועה, הגענו אנשי רשות הטבע והגנים למלון בראשית, ואחרי חיפושים מצאנו יעל בת כשנתיים, פצועה, יש לה רגל שבורה. איילה הפצועה ברחה, ופקחי רשות הטבע והגנים פתחו בחיפושים אחריה, לאחר כמה ימים הותרה כאן, בין המצוקים. היא הועברה בבהילות לבית החולים לחיות בר בספארי ברמת גן. במשך שעות ארוכות פעלו מיטב המומחים הווטרינריים בניסיון להציל את רגלה של היעל. שבוע שעבר יגיע אלינו כדי שנוריד לה את הרגל, זו הייתה המטרה הראשונית, ובהערכה הראשונית שבדקנו אותה, בעצם ראינו שאומנם השבר הוא כרוני לפני הרבה זמן, אבל יש אפשרות במקום להוריד את הרגל, לנסות לתקן, ולמעשה חיברנו שני החלקים שהשארנו בתוך הרגל, עם פלטה, ועכשיו אנחנו מגבשים אותה. היעלה הזאת עכשיו בשיקום, ובתוך כמה שבועות תחזור הביתה למצפה רמון. המשימה העיקרית לשחרר עד כמה שאפשר את התלות של היעלים במזון שהם מקבלים ביישוב, כי לפחות כרגע זה נראה כך, היעלים הפכו ממש לחתולים של מצפה רמון.